שאלה שאני כל הזמן מקבלת בתיבת שאלות תשובות, בפרטי, מאנשים שפוגשים אותי ברחוב. איפה לשים את הפוקוס ומה לעשות ומאיפה מתחילים כשאת עסק חדש. אז הנה אני מצלמת סרטון, אחת ולתמיד, על מה אתם חייבים לשים את הפוקוס בתחילת הדרך שלכם כעסק ומה ממש לא קריטי כרגע. עסק בתחילת הדרך צריך לשים את הפוקוס שלו על 3 דברים בלבד. אז הדבר הראשון בעיניי הוא לצבור כמה שיותר ניסיון בשטח. כמה שיותר להשתפשף, לעבוד עם לקוחות, לצבור ביטחון, גם במחיר של לקחת בהתחלה מחירים יותר נמוכים, או סמליים, או לקחת איזה לקוח ראשון חינם. מהסיבה הפשוטה שהדבר הזה ייתן לכם את הביטחון אחר כך לגבות את המחירים שאתם רוצים, ינקה לכם חלק גדול מהחסמים של תסמונת המתחזה, האם אני אספק את הסחורה וכו'. הדבר השני זה להבין את ההבדל המהותי בין שכירה לעצמאית. להבין מה זה עסק. אין שום סיבה בעולם לקחת בתחילת הדרך ליווי עסקי בעשרות אלפי שקלים, אין לזה שום משמעות. אתם כן צריכות לדעת בתחילת הדרך מה זה עסק, איך מנהלים אותו בצורה נכונה. רוב העסקים לא צריכים ללמוד את זה, ואז הם מתחילים משורש רקוב. סליחה שאני אומרת את זה, הם מגיעים למצב שיש להם עסק 5-10 שנים, אבל אין להם שמץ שמושג איך עולם העסקים עובד. והדבר השלישי, אהוב עליי, לדאוג שכמה שיותר אנשים יכירו אתכם. תתחיל לעלות תכנים בלי לראות בעיניים, טיק טוק, באינסטגרם, ביוטיוב, פייסבוק, בכל מקום. תתחיל לבנות רשימת תפוצה. זה יוצר לכם תשתית שעל גביה תוכלו למכור כל דבר שתרצו.